פלטה וקרומו. ככה עובדים אצלנו. קודם מכינים לך את הפלטה, ואז אתה בוחר נייר קרומו או כל נייר אחר, מה שזורם לך. אני לא פוחד מאף הזמנה. כל שעה, כל משקל, כל מקום. אצלנו עובדים בשחור, ובצהוב, ובירוק, ובכל שאר הצבעים. אתה כבר ראית את הלבן שלנו? נקי, טהור. טריה, טריה. אתה רואה אותו? זה העובד הכי טוב שלי. איזה יופי. עכשיו הוא מת. מה קרה לו? היה מבריק מדי, השמש השתקף פה, שינבר את כל העובדים, לא יכלו לעבוד ככה. עכשיו הוא מת, אתה יודע. ממוס. ביום שישי בשעת בין 40 רצחתי בן אדם וקברתי אותו תחת עץ רימונים. ככה מקהיל הספר שאנחנו מדפיסים פה עכשיו, זה ספר מתח מצוין, צריך להיות יותר חזק מהריפוטה. בית דפוס צבעים אמיתיים, הדפסה שאי אפשר לסרב לה. וואו, תודה רבה, ממש תודה רבה לך. וואו, איזה תמונה יצאה. מדהים. שתעשה לנו את היום. אני שמח לשמוע. אני לא יודע מי זה הפבלו אסקובר הזה, אבל אם אתה אומר שאני דומה לו, קטונתי. אדיוס, אמיגוס. להתראות. עוד לקוח מרוצה.